שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, עדיין דמוקרטיה, דמוקרטיה על הקצה ואנחנו בפתחו של שבוע גורלי והיסטורי בתולדות מדינת ישראל, גורלי לדמוקרטיה שלנו, גורלי לעתיד שלנו ולעתיד של הילדים שלנו, שבוע שבו בית המשפט יידרש לשאלות שמעולם לא נשאל. ושבוע שבו בעצם אנחנו נדע האם אנחנו ממשיכים לחיות כמדינה דמוקרטית שבה נשמרות החירויות שלנו, כי למילה דמוקרטיה, מאחורי המילה דמוקרטיה זה אומר כל החירויות שלנו, אז האם זה שבוע שבו מדינת ישראל ממשיכה להישאר דמוקרטית עם כל החירויות שלנו, או שזה שבוע שבו מדינת ישראל לוקחת פנייה. לכיוון הלא נכון, לכיוון של כל המדינות שהצליחו לרסק לעצמן את הדמוקרטיה ולבסס משטרים אחרים, משטרים רודניים ומושחתים. בנקודת הקצה הזאתי, מחר הולך להתנהל דיון גורלי בבגץ. אני חושבת שלא מוגזם לומר שזה אולי הדיון הכי חשוב בתולדות בגץ. הרכב מורחב של 11 שופטים, שזה משהו שלא קורה כל יום, והשאלה המרכזית שמונחת לפתחו של בגץ היא לא רק שאלה משפטית שבה ניתן לדון לכאן ולכאן ומה הפרשנות של החוק, אלא היא שאלה גדולה שאומרת לאן פניה של מדינת ישראל. אז מחר מתחילים הדיונים ואנחנו היום נצלול לתוך כל מה שקורה סביב הנושא הזה. השאלה המרכזית שעומד בג"ץ לדון בה, וזה יום הדיונים יוקדש מחר לזה, למחרת יום הדיונים יוקדש לנושא ההסכם הקואליציוני משנה המשטר האנטי חוקתי והאנטי דמוקרטי, אבל השאלה הראשונה שעומד בג"ץ להתייחס אליה מחר, זה האם נאשם בפלילים כשיר לקבל מנדט ולהרכיב ממשלה ולעמוד בראש מדינה. השאלה הזאת היא שאלה שמנסים להטעות את הציבור גם לגבי הסיכויים שלה, גם לגבי הבסיס החוקי שלה, גם לגבי הלוגיקות שלה, תכף נרד לכל הפרטים האלה, אבל חשוב שנבין. מאחורי השאלה הזאת יש את השאלה היותר גדולה, האם תישאר כאן הדמוקרטיה? או שלקחנו את הפנייה לכיוון הלא נכון. עכשיו, סביב השאלה הזאת יש שלוש תשובות. התשובה המשפטית היא רק התשובה השלישית. מפני שקודם כל תשאלו את עצמכם, כאנשים שהם ציבור, שהוא ריבון בדמוקרטיה הזאת, תשאלו את עצמכם האם זה הגיוני שנאשם בפלילים יוכל לקבל מנדט להרכבת ממשלה. וכשאתם שואלים את עצמכם, תשימו לב לאיך למשל, בנימין נתניהו נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, התנהל במשבר הקורונה. ואתם בוודאי שמתם לב שהוא ניצל את המשבר הזה לצרכים האישיים שלו. ושהניהול הכושל של משבר הקורונה הוא בגלל שנתניהו בחר להשאיר את הניהול אצלו ואצלו בלבד כדי לשלוט בזה, וכעת אזרחי ישראל משלמים מחירים עצומים, גם בריאותית וגם כלכלית, בגלל שנתניהו בחר לנהל את המשבר בעצמו ובאופן כושל ובמכוון. מה אני רוצה לומר? שכאשר אנחנו שמים בראש מדינה נאשם בפלילים, שהדבר היחיד שמעניין אותו זה איך להימלט ממשפט ומכלא, אז הוא עושה שימוש בסמכויות השלטוניות שלו ובכוח השלטוני שלו לצרכים האישיים שלו. כי זה הדבר היחיד שמעניין אותו. כי ראש ממשלה ששקוע עד צוואר, לא מעניין אותו הצוואר של אזרחיו. מעניין אותו רק צווארו שלו. ולכן, מבחינה מהותית ומעשית להציב נאשם בפלילים ברשות מדינה, לתת לו מנדט ללכת להרכיב ממשלה, זה סכנה למדינה. והסכנה הזאת כבר, כבר הוכחה שוב ושוב על ידי נתניהו. אז מהותית? לא, נאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה, לא יכול לקבל מנדט, כפי שמנהל בית ספר שמקבל כתב אישום לא יכול לפתוח את שנת הלימודים הבאה, כפי שמנהל בנק לא יכול להיות נאשם בפלילים, כפי שכל משרה ציבורית בכירה לא יכולה להיות נאשם בפלילים. הלאה. נאשם בפלילים שמקבל מנדט להרכבת ממשלה, יש כאן גם בעיה וסכנה למדינה מבחינה ערכית. ושלא תחשבו שהערכים זה איזשהו משהו להתייפייף בו, איזשהו כתבים, טקסטים לקרוא בהם. חברה שבה הסולם הערכי מתפורר היא מתפוררת גם. חברה שבה האמת הופכת לשקר ובמקום טוהר מידות מקבלים פשע כדרך חיים, זאת חברה שמנרמלת שחיתות, שמשחיתה את עצמה לדעת ומפוררת את עצמה ומרסקת את עצמה מבפנים. כך שגם ארותית וגם ערכית, נאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה. לפני שנכנסים לדיון המשפטי, חשוב לי להגיד את זה, כי זה הקול שאנחנו צועקים כבר המון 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 זמן. והוא קודם כל צריך להישמע כאן. ועכשיו נגיע לפרק המשפטי. לפני שנגיע לפרק המשפטי, בואו נשים לב לקמפיין שהתרגש אלינו, הקמפיין שהוא קמפיין ongoing שיוצא מבית בלפור. הוא יוצא בצורה, אגב, מאוד uh, מסודרת ומאורגנת. נתניהו תדרך את כל שריו, זה פורסם בחדשות כאן 11, שנתניהו העביר תדרוך לכל שריו לקראת הדיונים בבג"ץ. א', להתחיל לחזור להתראיין אחרי שהוא סגר עליהם בעוצר ראיונות, להתחיל להתראיין ואז להסביר לציבור שאם בית המשפט יעיז להתערב אז זה יהיה כנגד החוק וזה יהיה התערבות וזה הזיה ובחירות ארבע ואוי ואבוי מיני מינים של איומים על בגץ. עכשיו הקמפיין הזה, תשימו לב, זה לא פעם ראשונה שבלפור עולה על רשויות אכיפת החוק, כן? או על רשויות החוק בכלל. אני רוצה להזכיר. מרגע שהחלו החקירות של נתניהו, אנחנו עדים לקמפיין, בהתחלה זה היה קמפיין נגד החוקרים וקמפיין נגד רוני אלשיך, מינוי של נתניהו, כן, איש ימין מובהק. אז התחיל הקמפיין נגד החוקרים ונגד המפכ"ל, ואחר כך הגיע הקמפיין נגד התובעים, נגד ליאת בן-ארי, ונגד מי שהיה פרקליט המדינה, שי ניצן, וכמובן שאחרי החוקרים והתובעים מגיע הפרקליט, הקמפיין נגד היועץ המשפטי לממשלה, ואנחנו רואים את זה גם עכשיו. בימים אלה, לא משנה אגב, גם אם הוא מוציא חוות דעת אה, אה, רופסת וחלשה וחלושה שאפילו משרתת את הנאשם, הוא עדיין חוטף היועמ"ש, כן, ועכשיו מגיע תורו של בג"ץ לחטוף את הקמפיין שמכוון אליו במלוא העוצמה דרך כל השופרות, תוך חידוד כל המסרים, כמובן שהמסר, מסר ההזיה של קמפיין בלפור זה שלכאורה. כל גורמי אכיפת החוק, כל כולם, גם אלה שנתניהו מינה בעצמו והתעקש על מינוים וחלק להם שבחים וכולי וכולי, כולם חברו כדי להפילו. זה טיעון ההזיה שאין לו בדל של ראייה, אבל זה הולך טוב בקבוצות הוואטסאפ של הקונספירציות שמוזנות על ידי השופרות של בלפור, אבל... בקמפיין נגד בג"ץ, המסר המרכזי שאנחנו שומעים אותו בימים האחרונים על ידי השופרות, בין אם זה על ידי השרים, גדעון סער, יובל שטייניץ, ובין אם זה על ידי השופרות העיתונאים, כמו למשל עמית סגל באולפן שישי בחדשות 12. המסר המרכזי הוא שאם בג"ץ יעיז, יעיז, יעיז להגיד משהו בנושא, זאת תהיה התערבות בוטה. בחוק, זה יהיה כנגד לשון החוק, כנגד החוק, בקיצור, את כל הדרכים שאפשר לצייר כדי לנסות בשחצנות, ביהירות ובהתנשאות מעל שופטי בגץ, שהם אמורים להיות המומחים המשפטיים הבכירים ביותר במדינה, באים לטעון כלפיהם אותם שופרות, כן, של בלפור, כאילו הם עצמם, האחראים הגדולים ביותר על הפרשנות לחוק, הם יהיו אלה שיצאו כנגד החוק. הזיה כזאת, באמת, זה, זה, זה ממש חלק מההנדסה של נתניהו, של לייצר מלחמה בין הרשויות, של לייצר, לערער את האמון של הציבור במערכת המשפט. כי ככל שהערעור, כי ככל שהאמון של הציבור במערכת המשפט מתערער, כך זה משרת את נתניהו. עכשיו, בואו... נבחן את הקמפיין הזה. נתחיל. אחד, זה שקר. שקר מוחלט לבוא ולטעון שאם בג"ץ יתערב אז אין לו בסיס חוקי או זה נגד החוק. נתחיל בזה שבג"ץ כבר קבע בעתירה הראשונה שהוגשה, עתירת השישים ושבעה, בג"ץ, זה היה לפני ארבעה וחצי חודשים, בג"ץ קבע שהסוגיה שפיטה, שהשאלה האם נאשם בפלילים יכול לקבל מנדט להרכבת ממשלה, לא להמשיך לכהן, לא ליפול לספין הזה, זה אנחנו כבר יודעים שזה סיפור אחר. האם ח"כ מן המניין, יכול, ח"כ מן המניין, לא מכהן, יכול לקבל מנדט להרכבת ממשלה, אנחנו יודעים שהשאלה הזאת היא שפיטה. אמרה את זה חיות, אמר את זה הרכב השופטים בסיבוב הקודם, לפני כארבעה וחצי חודשים. שתיים, כאשר מתבוננים בחוק, ורבים המשפטנים הבכירים שכבר התייחסו לזה, בראיונות ברדיו ובמאמרים בעיתונות, אנחנו שומעים ורואים, וגם איננו הרואות, בחוק אין התייחסות למה קורה עם ח"כ מן המניין. אין התייחסות, לזה קוראים לקונה. עכשיו אפשר כמובן להחליט שמתגלשים על הלקונה ואומרים וואו אם יש כזאת לקונה בואו נפתח עליה אשפגת נשאיר אותה ככה ונטען שהשתיקה הזאת של המחוקק היא אומרת שהכל סבבה והכל מותר וגם לכאורה נאשם גם בפשעים איומים ונוראים יכול לקבל מנדט להרכבת ממשלה. זה מה שניתן לעשות למי שרוצה לעקם גם את החוק גם את כוונת המחוקק וגם את המוסר. לחילופין אפשר להקשיב לדברים שאמר השבוע פרופסור אמנון בינשטיין שהיה בשעתו בין האנשים שניסחו את כל מה שקשור לחוק שמדבר על ראש ממשלה מכהן, באיזה תנאים תופסה כהונתו ושהוא צריך להישאר עד פסק דין חלוט, אני מדברת על ראש ממשלה מכהן ותבינו. כבר אז דיברו בסך הכל, כל ההנחה הייתה זה שמה יקרה עם איזה עבירת מס קטנה ושולית, אם יהיה ראש ממשלה שיסתבך לו באיזה משהו שהוא לא ייאלץ להתפטר ואיתו תתפטר כל הממשלה וכל היציבות של השלטון תתערער לחלוטין בגלל איזה עבירת מס קטנה. זה היה ההיגיון שליווה אותם. ההיגיון לא היה שיהיה ראש ממשלה שחשוד, שנאשם במרמה. והפרת אמונים ושוחד שהוא ביצע במהלך תפקידו כראש ממשלה, זאת אומרת שהוא יחזור לזירת הפשע וייאחז בה כדי להימלט ממשפט. ויותר מזה, הם כל כך לא העלו על הדעת, אלה שניסחו את החוק שעכשיו אלה שופרות בלפור מנפפים בו, אז הם גם לא העלו על דעתם בכלל לעסוק בשאלה מה עושים עם ח"כ מן המניין שאמור לקבל את המנדט והוא נאשם בפלילים. הסוגיה הזאת לא טופלה. למה היא לא טופלה? כי אף אחד לא חשב שמישהו יעיז עם כתב אישום לרוץ לראשות הממשלה. כי זה לא תופס שום היגיון חוץ מהיגיון של קרימינלים. כי אף אחד לא העלה על דעתו שמישהו אשכרה עם כתב אישום ינסה לרוץ לראשות הממשלה ואז ייתקע על זה ואז גם יחטוף מדינה שלמה ויעקם את כל המערכות שלה רק כדי להצדיק את ההימלטות שלו ממשפט וכאלה באמצעות היחסות בשלטון. אז, אז אנחנו אומרים, יש כאן לקונה בחוק ועצם זה שהלקונה הזאת קיימת זה לא אומר שזה מאשר את מצב הדברים. הפוך, זה רק מבקש את הפרשנות של בגץ, שהוא הפרשן הבכיר ביותר במדינה לפרש את החוק, אז זה רק מבקש את הפרשנות המוסמכת והמלאה והמנומקת של בגץ. אבל, זאת לא, זה לא הכל. כאשר אנחנו מסתכלים, כאשר אנחנו מסתכלים על הסוגיה הזאת, על השאלה הזאת, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם בג"ץ, כמו שרוצים שופרות בלפור, יכשיר, נאשם בפלילים, ואנחנו מדברים כרגע על מקרה של נאשם בשוחד, נרמה והפערת אמונים, שוחד, כן, זאת העבירה הכי חמורה שיכול איש ציבור לעשות. כי זאת עבירה שהיא לא רק בין אדם אחד לאחר, זה לא פגיעה באדם אחד, זה פגיעה בכל האזרחים, זה פגיעה בתשעה מיליון איש. אוקיי? זו העבירה הכי חמורה שיכול איש ציבור לעשות. אז בואו רגע נהרהר בינינו לבין עצמנו. אם שופרות בלפור, עם האיומים שלהם וכולי, אם נזרום רגע עם התסריט שלהם, שצריך להכשיר, שצריך לתת לזה הכשר, או לטעון שהחוק מתיר, או לטעון ששתיקת החוק אומרת שמותר לנאשם בפלילים לקבל מנדט להרכבת ממשלה, האם זה אומר שמותר גם למישהו שמואשם ב... רצח? לקבל מנדט להרכבת ממשלה? האם זה אומר שגם מישהו שמואשם, מואשם זה אומר שיש כבר כתב אישום, זה אומר שזה עבר את כל המסננות של חקירת משטרה, של תשתית ראייתית, של גיבוש כתב חשדות, של שימוע, של החלטה סופית וחלוטה על כתב אישום. יש כבר בסיס ראייתי מוצק, יש מלא אנשים שכבר עברו על זה. האם זה אומר שנאשם בבגידה במולדת, בגידה במדינה, יכול לקבל מנדט להרכבת ממשלה ואז להיות אחראי על כל מערכת הביטחון, על הצבא, על המוסד, על השבק ועל ביטחון כולנו ולהיות אחראי גם, להיות זה שישלח את הילדים שלנו אל הקרב ואל המלחמות? האם זה נראה למישהו הגיוני שנאשם בפלילים חמורים כאלה יכול לקבל מנדט להרכבת ממשלה? לא, נכון? אז איפה עובר הקו? אה, אה, לא ברור איפה עובר. אז אולי בכלל לא נאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה בגלל גודל האחריות. כובד האחריות, כי להיות בראש מדינה, זה אומר שאתה אחראי על תשעה מיליון איש, ובן אדם שהוא אחראי על תשעה מיליון איש לא יכול להיות נאשם בפלילים. אוקיי, okay. אז זה לא נגמר כאן, מפני שלכל אלה שמנהלים את הקמפיין, למה אסור לבית המשפט להתערב כי זה כאילו מנוגד לחוק, אני רוצה ברשותכם להקריא לכם איזה שתי פסקאות קצרות מכתוב, מתוך מכתב משפטנים ליועץ המשפטי לממשלה. לפני כשבוע שלחו כשמונה משפטנים, תכף אני אקריא לכם את השמות שלהם, בכירים, דיקנים של פקולטות, מומחים, מומחים בכירים ביותר בישראל למשפט חוקתי, שלחו מכתב למנדלבליט בדיוק שעוסק בשאלה האם נאשם בפלילים יכול להרכיב ממשלה זה היה בעצם סוג של מכתב ייעוץ למנדלבליט שניכר שהוא לא קרא את המכתב הזה או קרא וזרק לפח או קרא ולא הפנים או קרא ושקשק לצאת מהפוזיציה הנרפית והחלושה שלו עם סימן שאלה של איזה, איזה לחצים מופעלים עליו אני רוצה רגע להקריא לכם תישארו אני מביאה את זה תהיו איתי סעיף 7 במכתב הזה, שתכף אני אקריא לכם מי המשפטנים שכותבים את זה. רק כדי שתבינו עד כמה יש בסיס חוקי לפסילה של נאשם בפלילים מלקבל מנדט להרכבת ממשלה. שלא תחשבו שזה סתם אנשים עם מצלמה וחצובה שפותחים את הזה, או רק עיתונאים שזה איזה, או משאלת לב, לא, יש לזה בסיס חוקי. אני מקריאה. אך העיקר הוא העניין המהותי. שמכוחו כאן יש, מדברים בפסקה קודמת על ההלכת פנחסי-דרעי, אני מזכירה לכם, יש כבר פסיקה של בית משפט העליון שאומרת ששר שמוגש נגדו כתב אישום, יש חובה לפטר אותו מיד. עכשיו הדבר הזה הוא כבר גם נוהג שהשתרש, ואפילו נתניהו עצמו התפטר מתפקידיו כשר מרגע שהוגש נגדו כתב אישום. אומנם ערך את הזמן, אבל אכן התפטר. אז תקשיבו, אך העיקר הוא העניין המהותי שמכוחו השיקולים השיקולים, זאת אומרת למה, השיקולים שבגינם נקבעו ההלכות שעוסקות בכהונת שרים או בכהונת ראשי עיר הנבחרים בבחירה ישירה ואלה חלים מקל וחומר בעניינו של ראש ממשלה. זאת אומרת, אותם שיקולים שאומרים ששר עם כתב אישום צריך להיות מפוטר לאלתר, קל וחומר זה אמור להיות המקרה של ראש ממשלה או של מי שאמור להתמונות לראש ממשלה. אני ממשיכה. ביסודה של ההלכה בנושא זה ניצבים שני שיקולים עיקריים. אחד, הבטחת אמון הציבור בשלטון. אני עושה פאוזה כי זה ממש חשוב שנבין את זה. הבטחת אמון הציבור בשלטון. זה הבסיס לכל מה שקורה כאן. ושתיים, הוא מניע את החשש מפני שימוש לרעה בסמכויות שלטוניות. זאת אומרת, יש חשש שאם בן אדם מוגש נגדו כתב אישום, אז יש חשש שהוא עבריין, ושבפרט אם הוא עשה את הדברים האלה כבר בתפקידו קודם. יש חשש שהוא ימשיך לנצל את הכוח הרב שניתן בידיו או כדי לעשות עבירות נוספות, או כדי להגן על עצמו, או כדי לחמוק ממשפט. אוקיי. Okay. עכשיו, הם ממשיכים ואומרים, המשך הכהונה של אדם בתפקיד ראש ממשלה, התפקיד הבכיר ביותר בשיטת המשטר שלנו, לאחר שהוגש נגדו כתב אישום בגין שוחד, פוגע באמון הציבור בשלטון. עכשיו אני עוד פעם אגיד, אמון הציבור במשטר דמוקרטי זה חמצן, בלי זה הדמוקרטיה, אי אפשר, אי אפשר להחזיק מדינה בלי האמון של הציבור בשלום. תראו מה עכשיו היה בסיפור הקורונה. כל עוד יש אמון של הציבור, אז אפשר לנהל את זה. ברגע שמתרופף האמון הזה, כי השלטון דופק לאזרחים הנחיות לא ברורות, סותר את עצמו, מפקיר את האזרחים, מועל באמון שניתן, אז זה מתרופף ואז הכל מתחיל לרעוד. עכשיו, אמון הציבור מבוסס על התפיסה שנושאי משרה שלטונית שבידיהם כוח רב יפעילו אותו לקידום האינטרס הציבורי בלבד. מי שמואשם בעבירות של שוחד ומרמה והפרת אמונים שבוצעו במהלך כהונתו אינו נהנה עוד מחזקת התקינות של פעולותיו והוא אינו כשיר למלא את התפקיד. אני שוב נשארת איתכם על זה, נתניהו ביצע את כל העבירות שמיוחסות לו ושהוא מואשם בהן בתפקידו. וממשיכים, החשש מפני שימוש לרעה בסמכות במקרה זה הוא מובהק. והם מוסיפים, למרבה הצער, אי אפשר לומר שהניסיון שנצבר בשנה האחרונה מסייע להפריך חשש זה. בעצם המשפטנים שכותבים למנדלבליט, ואני מקווה שהמכתב הזה יתפזר והגיע לכל מקום, הם בעצם אומרים, תסתכלו מה קרה בשנה האחרונה, נתניהו כבר מנצל את כוחו השלטוני. אז אתם רוצים להמשיך ולתת לו כוח שלטוני, הוא כבר מעקם את כל מה שיש כאן. עכשיו, בנוסף, מאיימים על בגץ, לא רק שאין לו בסיס חוקי לכל הדבר הזה, האיום הנוסף זה שלכאורה בגץ יהיה אחראי, שאם תהיה תוצאה פוליטית כזאת או אחרת, בעקבות הפסיקה שלו, ובמקרה נגיע לבחירות ארבע, זאת תהיה אחריותו של בגץ. וגם כאן צריך להגיד, מנסים להלך אימים על שופטי בגץ לשווא, מכיוון שכל החלטה שיקבלו השופטים, בסופו של דבר יש אחריות על המערכת הפוליטית, והמערכת הפוליטית יכולה שישים ואחריות. ידיים יכולים לבחור מועמד אחר שאינו נאשם בפלילים זה כל מה שמתבקש נאשם אחר ש-61 מסכימים עליו ולמנוע בחירות רביעיות ולכן זאת לא האחריות של הרשות השופטת אבל ברשותכם המשפטנים אומרים את זה בצורה עוד יותר ברורה ובואו תשמעו זה סעיף 11 הסעיף האחרון במכתב שלהם והם אומרים ככה השיקולים הפוליטיים שעניינם השלכותיה של קביעה משפטית שלפיה חבר הכנסת נתניהו אינו כשיר למלא תפקיד ציבורי בכיר כל עוד לא זוכה בהליכים נגדו אינם רלוונטיים כלל בהקשר הנדון אין לדעת מה תהיה ההשלכה הפוליטית של ההכרעה כאמור אך גם אם הדבר יוביל לפיזור הכנסת ולהקדמת הבחירות בפעם הרביעית ברציפות אין מקום להתחשב בשיקול זה בקביעת הדין. אמון הציבור ברשויות השלטון ומניעת נזקיו הממשיים והפוטנציאליים של ניגוד העניינים של אותו נאשם בעל שררה, קרי נתניהו במקרה הזה, הם קריטיים להבטחת קיומה של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית, והם צריכים לגבור על כל שיקול אחר. זה אומרים שמונה. פרופסורים, פרופסור דני בן אוליאל, פרופסור גד ברזילי, פרופסור מוחמד ותד, פרופסור ברק מדינה, דוקטור אילן סבן, פרופסור מרדכי קרמניצר, פרופסור גילה שטופלר, אני מקווה שאני הוגה את השמות נכון, ודוקטור כרמל שלו. שמונה מומחים למשפט אומרים שזה האימא של החוקי לפסול נאשם בפלילים מלקבל מנדט להרכבת ממשלה. עכשיו בעניין הזה אני אוסיף עוד נקודה אחת. התפקיד של בגץ מחר ובמהלך השבוע כשהוא מקבל את ההחלטות שלו. הוא לא רק להחליט האם מבחינה משפטית ומבחינת הפרשנות לחוק צריך כך או אחרת. יש שתי קומות. שתי קומות של תפקיד בג"ץ. אחד, זה לפרש את החוק, ואם יש לקונה, אז גם להתייחס ללקונה, ולצקת תוכן לתוך הלקונה הזאת, ולהסביר לכולנו מה אמור להיות המקרה של נאשם בפלילים שרוצה לקבל מנדט להרכבת ממשלה. אז הקומה הראשונה היא קומה משפטית, אבל יש קומה נוספת לתפקיד של בג"ץ מחר, והקומה הזאת היא קומה שקשורה לתפקידו כמגן. הדמוקרטיה. תשימו לב שבכל המדינות שבהן המשטר השתנה מדמוקרטיה לרודנות כזאת או אחרת, הנקודה המכריעה, נקודת הקצה, הייתה הכניעה, כן או לא. של הרשות השופטת. הרשות השופטת היא הרבה פעמים, אחרי שכבר מכניעים את הרשות הרביעית, את התקשורת, אז, ו, ו, ומסרסים את הרשות המחוקקת, ומשאירים את הרשות המבצעת כמעט לבד, הרבה פעמים הרשות המחוקקת היא הגוף הפיקוח האחרון, היא הבלם האחרון מפני, אה, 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 לא רק עריצות הרוב, מפני שליט יחיד שממליך את עצמו ברודנות מושחתת. ואנחנו נמצאים בדיוק בנקודה כזאת, מתוך שלוש הרשויות. הרשות המחוקקת, כבר ראינו איך היא סורסה ואיך עוד בהסכם הקואליציוני בכלל רוצים לגמור עליה ואנחנו רואים איך התקשורת לא ממלאת את תפקידה, התקשורת המרכזית ברובה, למעט פה ושם עיתונאים אמיצים, אנחנו רואים איך התקשורת לא ממלאת את תפקידה ככלב השמירה של הדמוקרטיה, כרשות הרביעית ובעצם הרשות השופטת היא הבלם האחרון מפני שינוי המשטר במדינת ישראל ומפני הפיכתנו מדמוקרטיה שבה יש לכם את החירות לחופש מצפון וחופש דת וחופש ביטוי וחופש תנועה ואתם נולדתם אנשים חופשיים ותוכלו להמשיך לחיות כאנשים חופשיים אז ברגע שתהיה רודנות תשכחו מכל זה והילדים שלכם יכולים לשכוח מכל זה כל זה לא יהיה כאן זה לא רק מילים של ספרי אזרחות זה החיים שלנו ועכשיו בתי המשפט הם הבלם האחרון הרשות השופטת היא הבלם האחרון מפני זה. עכשיו, הקמפיין הזה של נתניהו כנגד בגץ והניסיון להטות ולהפחיד אותם ולהטיל עליהם מורא אז קודם כל הוא נועד כדי להזין את אותו ערעור של האמון של הציבור ברשות השופטת. זה משרת את נתניהו מצוין, הוא יכול אחרי זה לבוא ולטעון, אה, גם ככה הם רודפים אותי, מנסים להפיל אותי, הם חברו, האלה חברו לאלה חברו לאלה, חונטה, חונטה, אתם תשמעו את זה, לא משנה מה יקרה עם בג"ץ, אתם תשמעו את זה, כי מבחינת נתניהו זה משרת אותו. אבל... זה ההוכחה לכך שנאשם בפלילים לא יכול לעמוד בראש מדינה, לא יכול להיות זה שאחראי על רשויות אכיפת החוק, לא יכול להיות זה שממנה או במישרין או בעקיפין או דרך זכות וטו והשרים שלו את מי שיהיה המפכ"ל, את מי שיהיה פרקליט המדינה, את מי שיהיה היועץ המשפטי לממשלה, כל הסעיפים האלה נמצאים בהסכם הקואליציוני המטורף והלא חוקתי והלא דמוקרטי, זאת אומרת זה מוכיח ויותר מזה, עצם העובדה שמתנהל כזה קמפיין, זה רק מדגיש ביתר שאת כמה בית המשפט העליון חייב להיות עצמאי וחזק מאי פעם מכל השפעה שהיא, משום צד ומשום מקום. הם, השופטים צריכים לפסוק ללא הטיה, ללא השפעה. ללא מורא, ללא פחד, ללא דבר, רק על פי אמות המידה של החוק, של הדין, של הצדק. הם צריכים לדעת שיש ציבור דמוקרטי עצום בישראל, שמבין את החשיבות של עצמאות הרשות השופטת, והוא מחזק את השופטים לעשות את מלאכתם. ללא מורא, ללא כניעה, ללא התכופפות, בפני אף איום ואף לחץ. זה קריטי הדבר הזה. עכשיו בואו נגיד מילה על מנדלבליט היועץ המשפטי לממשלה שפרסם ושלח לבג"ץ את התשובה שלו לגבי אה, העתירות, האם נאשם בפלילים יכול להרכיב ממשלה, וגם בנוגע להסכם הקואליציוני. אני לא רוצה להגיד לכם מה אני חושבת על מנדלבליט, ותיקי המבזק מכירים את מה שאני חושבת על מנדלבליט לאורך השנה, שנתיים האחרונות, שורות ארוכות של הקלות והנחות וטיוחים, בפרט בפרשת הצוללות, שהוא עשה למשפחת נתניהו. יש שקיוו שעכשיו ברגע הזה אולי כבר מנדלבליט אולי קצת התחזק, אולי כבר החליט להיחלץ מהאחיזה של נתניהו. אנחנו גילינו חוות דעת מאוד חלשה ורופסת, ולא אני אומרת את זה, אומרים את זה משפטנים אחרים, גם ראיתם שחוות הדעת של מנדלבליט שאומרת שיש אומנם קשיים משפטיים, והוא אפילו מציין איך נתניהו משתלח בראשי רשויות אכיפת החוק, והוא אפילו מראה את ניגודי העניינים ומראה עד כמה זה בעייתי ומטורף ולא ייתכן, ומועל באמון הציבור ובתואר המידות וכולי. ועדיין המסקנה שלו שאין אה, מניעה משפטית וצריך לזרום עם זה. שזאת חוות דעת מטורפת, אם אתם שואלים אותי, אבל מבחינת משפטנים שהלכו וניתחו את זה, הם אומרים שזאת חוות דעת מחוררת, ושבעצם זאת חוות דעת כושלת. ואני רוצה שתיקחו בחשבון שזאת רק חוות דעת אחת מיני רבות אחרות שמסתובבות כאן, אין לה איזשהו מעמד על, מבחינת שופטי בגץ, אוקיי, זאת חוות דעתו של מנדלבליט, היועץ המשפטי המאוד ספציפי הזה. אל תשכחו, 11 שופטי בג"ץ, הם מומחים משפטיים פי כמה וכמה יותר בכירים ממנדלבליט, גם יותר ותיקים, גם יותר מנוסים, יותר בכירים, והם לא צריכים שמנדלבליט יגיד להם מה לעשות. הוא היה אמור להגיש את חוות דעתו, הם יכולים להחליט כפי, והם אמורים להחליט, כפי הבנתם את החוק, את הדין ואת הצדק. וסביר להניח, מה זה סביר? ברור שלא רק, הרי כל הדיונים האלה לא רק משודרים מחר בשידור חי, ואני מאוד מקווה שערוצי הטלוויזיה גם יעבירו את זה בשידור חי לאורך כל היום. החלטה של בג"ץ שהיא תינתן עוד השבוע, כי אנחנו ביום חמישי כבר פוקע המנדט שניתן לכנסת, אז החלטה צפויה בימים שלישי או רביעי, היא תהיה מנומקת, וככזו היא תהיה פתוחה לעיניים שלנו, לחשיבה שלנו, אם יש לנו מחשבות לכאן או לכאן, אנחנו נוכל להביע אותן, אבל זה יהיה על בסיס החלטה מנומקת ומוסברת לציבור. קצת רספקט שנעלם כאן, הרספקט לרשות השופטת שאני מבקשת לרגע להחזיר אותו בחזרה. אז לא להתרגש מחוות הדעת של מנדלבליט, היא לא הפתיעה את אלה שעוקבים אחר פועלו לאורך השנים, והיא באמת מעלה סימני שאלה, אם שמתם לב, גידי וייץ שפרסם בעיתון הארץ שמנדלבליט חושב שנתניהו מסוכן למדינה, הדבר שאנחנו צועקים אותו כבר שנתיים. אז הוא חושב שנתניהו מסוכן למדינה, והוא בעצמו מתנהל כמי שאולי עוקבים אחריו או מאזינים לו, עולה שאלה בראשו של אדם, אם היו יומים לסחוט את עומר ינקלביץ' שם, ואם אולי סוחטים את אלה פה, מה עם מנדלבליט? האם הלחצים המופעלים עליו הם רק קונבנציונליים, או אולי גם מתחומים אחרים? אני אשאיר את זה כשאלה. ועכשיו, שתי מילים על התקשורת. תראו איך... קבוצות אדירות באוכלוסייה, בין אם זה משפטנים, ועיתונאים, ואנשי מערכת ביטחון לשעבר, ואנשי חינוך, ואנשי אקדמיה, ואנשי הייטק, ואנשי תעשייה, שולחים מכתבים לנשיא, ושולחים מכתבים לכנסת, ועולים עם דגלים שחורים, ומתייצבים להפגנות, ונלחמים על הדמוקרטיה מתוך הבנה מעמיקה של מה שקורה כאן, ומתוך הבנה מעמיקה שאנחנו על סיפה, על, על הקצה של כמעט תהום שבה הדמוקרטיה הישראלית עומדת. ועכשיו זה ממש האם אנחנו ננצל ונשאר דמוקרטיה או ניפול לתהום של רודנות. קבוצות ענקיות בציבוריות הישראלית מבינות את הרגע הזה, והדבר הזה לא... משתקף בתקשורת. התקשורת בכישלון מתמשך, בהתייחסות וסיקור של כל הדבר הזה. יותר קל לתקשורת לעשות אולפנים ושידורים חיים על משבר הקורונה, ולספור את מספר הנדבקים, ומספר המונשמים, וכולי וכולי, אבל הלו, מה אם... הדמוקרטיה, מה עם משבר הדמוקרטיה, מה עם העובדה שעוד רגע הענף שעליו אתם יושבים כלי התקשורת, תקשורת עצמאית ועיתונות חופשית, עוד רגע הוא מנוסר כי אתם לא מילאתם את חובתכם ואת השליחות שלכם ואת העבודה שלכם לשרת את הציבור ולהביא לו תמונת אמת, מפני שהציבור מקבל או ספינים ושקרים או שופרות שיושבים באולפנים או סיקור מאוד שטחי ומאוד לא מעמיק. מי מכם ראה באולפן טלוויזיה, לא ברדיו, ברדיו מצב טיפה יותר טוב, אבל מי ראה מכם באולפן טלוויזיה יושב מומחה למשפט חוקתי ומסביר את כל מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו כאן. האם נאשם בפלילים יכול להרכיב ממשלה כן או לא? ההסכם הקואליציוני שמוחק את הכנסת ומוחק את האופוזיציה ומשנה את המשטר לחלוטין והופך אותנו ליצור חדש. מא... כמה מומחים, אתם ראיתם פרופסורים? ראיתם מומחים למגפות? ראיתם כאלה ו... למה? אין את אותה התייחסות למשבר הדמוקרטיה. משבר החירום של הדמוקרטיה חמור פי אלף ממשבר הקורונה, וישפיע על העתיד שלנו ושל הילדים שלנו ושל הנכדים שלנו פי אין, לאין שיעור יותר ממשבר הקורונה. הכישלון של התיק, העובדה בכלל שאנחנו צריכים לצעוק את הצעקה הזאת, העובדה שהגענו עד לנקודה הזאת, העובדה שצריך לנהל דיון משפטי של 11 שופטים, האם נאשם בפלילים יכול להרכיב ממשלה, העובדה שיש על זה ויכוח, העובדה שיש אנשים שחושבים שזה סבבה. זה עדות לכישלון מתמשך של התקשורת, ואכן, התקשורת נמצאת בשליטה של נתניהו בחלקים רבים שבה ומרכזיים שבה, בין אם באמצעות חברות עם הבעלים, בין אם באמצעות שופרות שהוא שולח פנימה, בין אם באמצעות שליטה אנשים שלוחשים על אוזניהם של האורחים שמתכופפים בפני זה, בין אם בשלל דרכים, אבל חוץ מכל אלה שהם שפוטים של נתניהו בהגדרה, יש עיתונאים עצמאים, עם חשיבה עצמאית הכוונה, בתוך התקשורת המרכזית, וגם הם נופלים לתוך הבורות. וגם הם נופלים לתוך הבורות. ומחר חייב להיות יום שידורים מיוחד שמעביר בשידור חי את הדיון בבג"ץ, כן. לא תוכניות בישול, לא 24 שעות של האח הגדול, 24 שעות של בית משפט עליון. לא. ואחרונים חביבים, אתם, אנחנו, הציבור. התפקיד שלנו ממשיך להיות תפקיד קריטי. אנחנו המגדלור, אנחנו המצפן, אנחנו המצפן הערכי, אנחנו המצפן גם, המצפן גם המהותי, ההגיוני, שמזכיר מה ההיגיון הבריא והפשוט כשרוצים לבוא ולנהל מדינה. אנחנו העם, אנחנו הריבון, אנחנו הציבור הרחב כולו, כל הדבר הזה שלו. בעשי שלנו כאן הוא מרכזי והוא קריטי. זה לתת רוח גבית לרשות השופטת, לשפוט ולפסוק בעצמאות, ללא מורא וללא פחד וללא כניעה לאף איום ולאף לחץ. וזה התפקיד שלנו, להאיר את התקשורת, לעשות את עבודתה. זה התפקיד שלנו, להזכיר ולהזכיר ולהזכיר את המובן מאליו. נאשם בפלילים לא יכול להיות ראש ממשלה. אנחנו נעשה הכל כדי למנוע ממשטר דיקטטורי, רודני מושחת, לעלות, ואנחנו נעשה הכל כדי לשמור על הדמוקרטיה שלנו. זהו. עד כאן מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. כאמור, אנחנו בפתחו של שבוע גורלי. מחר יהיו עדכונים ממה שקורה בבג"ץ. לאורך כל היום, גם בפייסבוק, גם בטוויטר, אני אהיה איתכם צמודה צמודה כל היום, גם ביום שני, ונעבור ביחד את כל השבוע הזה. זהו, קחו את כל הכוח שיש לכם, ותנו אותו לשופטי בג"ץ, שיעשו את מלאכתם ללא מורא. תודה, שוב, מעומק הלב, לכל התומכים בקמפיין מימון ההמונים שלי, וגם לכם החדשים שעכשיו מצטרפים, אני מודה לכם, אני זקוקה לכל תמיכה. בזכותכם אני מצליחה להעביר מדי שבוע מהדורת חדשות אלטרנטיבית שמציגה אמת ברורה ובהירה לציבור בזמן שכלי התקשורת, טוב, דיברנו על זה. אז עד כאן בינתיים, להתראות, תהיו בטוב, שבוע טוב ובהצלחה גדולה לדמוקרטיה הישראלית. ביי ביי.